anyone ever fed a shark before? I have to go to my room to Latin it. He's got a GoPro, guy! When can I get one? You do Aliyah, Brit Mila, join Bezek, and you get מצלמה במחיר פצצה. האינטרנט של בזק נותן לכם באקסטרים. מצטרפים לאינטרנט של בזק ומקבלים מצלמת גופרו שבמבצע במחיר הזול בישראל. רק ב9.90 שקלים לחודש למשך 36 חודשים. לפרטים ולהצטרפות תיכנסו לאתר. בזק, הכי טוב בבית.